זאת התשובה. וזה לא תלוי באף אחד, זה תלוי רק בך. תשמעי עם עצמך, תחתרי מספיק, תגיעי לזוגיות עם המציאות. יש לך אין סוף מציאות, תהני עם המציאות. עכשיו, יש מערכת יחסים, שומעת? שאתה לא יכול להיכנס אליה ולא יכול לצאת ממנה. זה מערכת יחסים שלך עם המציאות. אף פעם לא נכנסת אליה, אתה כבר בא, אתה גם לא יכול לצאת, אתה תמיד נמצא שם. אתה צריך לקרוא עם כל את המערכת יחסים הזאת להסתדר איתה. אתה מול המציאות, אתה מסתדר עם המציאות. עכשיו, אחרי שהבנת את זה, אז קודם כל זה שחרר לך את הלחץ. כאילו בתוכך משהו נרגע. עכשיו, אבל אם את תמשיכי, עכשיו, מה יקרה? גם יכול להיות תוצאה הפוכה. שאם עכשיו את תחפשי יותר את העושר המוחלט, ואת לא תמציא אותו, אז את תלבישי את הרצון שלך הזה על הזוגיות. זה נכון יותר קשה למצוא זוגיות. מבינה מה אני אומר? מה לא אמרתי עכשיו? נגיד שעכשיו, תגידי, כן, מה עכשיו אני אשתדל להיות מאושרת, נניח. ולא תצליחי. אבל עכשיו שתכירי מישהו, את תגידי, אני רוצה להיות עכשיו, כאילו, כל החיפוש שלך מולבש עליו. מבינה? כן. זה, אז זה כאילו עוד יותר סיבך. כן. אני אומר לך בראש, שתדעי. עכשיו, אז אני אומר כזה דבר. מצד אחד, את צריכה להרגיש אותם בפנים. עכשיו, מצד שני, את אומרת, ואיך אני אמצא זוגיות? אז הכל לפי ההקשר. לא מחויף המציאות בכלל שתמציא זוגיות. הכל לפי ההקשר. מבינה? הכל לפי ההקשר. יש דברים שמתפשרים, יש דברים שלא מתפשרים, יש דברים שזורמים, יש דברים שלא זורמים. אין בזה חוקיות ברורה. עכשיו, מה שכן, את יכולה לשאול את עצמך מאיזה סיבה אני רוצה זוגיות, שזאת שאלת רצינית. עכשיו, אם זה בעניין של התרבות, בסדר? אז יש את המגבלות. צריך שניים בכל הסיפור. אבל אם את מבינה שחלק מהסיבה שאת רוצה זוגיות, זה בגלל צרכים רגשיים כאלה ואחרים שקיימים אצלך בתוך הנפרדות, מה אני מתכוון לומר? שגם אחרי שאתה מבין שהכל אחד, בתוך המבפנים, עדיין אתה אוכל ושוטה וזה, עדיין יש לך צרכים ורצונות ופחדים, עדיין יש הכל. אותו דבר. לא באופן מוחלט, אבל יש. ויכול להיות שאתה מחפש זוגיות כדי לפתור את הבעיות הרגשיות שלך. אבל אתה מחפש זוגיות לא כדי לפתור את הבעיות הרגשיות שלך באופן מוחלט, אלא כדי לפתור את הבעיות הרגשיות שלך. באופן מוחלט אתה לא רוצה לפתור אותם, אתה באופן מוחלט אין לך בעיה. אתה מחפש כדי לפתור, אתה אומר אני בודד, אני רוצה להיות בזוגיות. כאילו, סבבה, מה הבעיה בזה? אתה כמו שאתה רעב, אתה אוכל, אתה רוצה זוגיות, אותו דבר. עכשיו, שזה בסדר גמור. אבל אז, כל הגישה שלך שונה. הציפיות שלך שונות, הגישה שונה, ואז יכול להיות שתמצא, ויכול להיות שלא תמצא. מה זה זוגיות? מישהו שנחמד לך להיות איתו. זה כל הסיפור. מה זה זוגיות? זה הכל. אז את מגדילה, אז ככל שיותר נחמד לך להיות עם עצמך, ואת מכירה יותר אנשים שטוענים שנחמד להם עם עצמם, ככה את מגדילה את הסיכוי שתכיר עם מישהו שלך יהיה נחמד איתו, ולא נחמד איתך. זה הכל. שאלה בהקשר לזה. כן. את רוצה? לא, בבקשה. אני לא יודעת איך להיכנס למחויבות. אנחנו נעשה הפסקה. אוקיי.